בית ספר בסיס לאומנות מציג מושג באומנות. יאיר גרבוז בשיעור פרטי על מושגים באומנות ותרבות. והפעם, המורה לאומנות. שלום, אחרי שהבאתי בפניכם רצף מושגים באומנות ואחרי שדיברתי על תרגילים ותרגולים, אני מבקש לסיים סדרה זו בדיבור על המורה לאומנות ובעצם על מורים בכלל. לפי השקפתי, מורה שלא מתחיל שיעור במשפטים כגון, בדרכי לכאן חשבתי, אתמול אחרי שראיתי סרט הגעתי למסקנה, או בעקבות הספר שקראתי שיניתי את דעתי, מורה כזה עדיף שישאר בביתו עד שיחשוב. אם כל שנה הוא מלמד באופן זה את אותו החומר, כלומר מעביר ידע ללא פרשנות וללא תנועה, אז שישאר בביתו עד אשר יתחיל לחשוב. נכון שידע וניסיון מעניקים למורה עדיפות וסמכות ועמדת כוח, ואילו מחשבה ופרשנות וספקנות וביקורתיות מחלישים את מעמדו כאוטוריטה, אבל מקרבים אותו אל תלמידיו לשם מסע משותף. הידע הוא התחנות, והמחשבה והפרשנות הן הדרך. אין טעם לעמוד בתחנה אם אין כוונה להמשיך בדרך. מורה טוב, גם כאשר הוא חוזר על עצמו, עושה את זה כל יום אחרת, כי חשיבתו דינמית ולא מסכמת. אני חושב שמורה טוב לאומנות יכול לשמש מודל נכון להוראה בכלל, כי הוא יודע להביא את התלמיד לא רק למקום פורמלי של חופש הביטוי, אלא למצב של חירות המחשבה, אשר מכיל בקרבו את הנכונות להיכשל, את האימור וההרפתקה, ואת היצירתיות שמונהגת על ידי שילוב של חופש ואומץ. שני המרכיבים שצריכים היו להיות לב ההוראה, חופש ואומץ. המורה הטוב, כמו היוצר האמיתי, יודע לשוב תמיד אל התוהו ובוהו, שרק ממנו אפשר לנסות וליצור שוב ואחרת. המורה הזה ישפיע על אישיותו של הלומד, ידריכו איך לא לפחד לפחד, ולא להתבייש להתבייש. ולעמוד בכל פעם באומץ, גם במצבי התרוקנות מייאשת, וגם במצבי התמלאות מאיימת. תמיד אמרתי על עצמי שאינני מורה, אלא צייר שמגדל לעצמו קולגות. הבסיס להוראה נכונה מצוי לדעתי בהבנה שהוראה איננה מקצוע, אלא קביים לדיסציפלינה. כלומר, לאדם יש תחום התמחות, ושם תרומתו העיקרית והייחודית, ומשם סיפוקו ומעמדו, והוא נכון ואפילו מעוניין לתרום להרחבה ולשיפור פני המקצוע גם באמצעות הוראה. אומנות מכילה שלושה מרכיבים חשובים, ביטוי אישי, ביטוי המקום וביטוי רוח הזמן. השילוב בין שלושת אלה יכול ללמד קריאה עמוקה ומושכלת של המציאות, ורצון ביקורתי לשנותה ולעצבה. המורה המייצג את הידע בלבד הוא שיפוטי ומיידי ויודע מה נכון ומה שגיאה. המורה שאני מדבר עליו יודע את פוריותן של שגיאות, תאונות ותקלות ואת ידו הארוכה והמעניינת של המקרה. המורה הטוב יהווה מופת מקצועי. יש נטייה לקבוע כי מורים לא צריכים לדבר פוליטיקה. אני חולק על כך. הם לא צריכים לנהל תעמולה, אבל הם חייבים לעסוק באתיקה. כאשר זו פוגשת את הפוליטיקה, כלומר להיות עירים לעוולות, לגזענות, לקיפוח, להדרה ולכל פגיעה בזכויות הפרט והמיעוטים. מורים ששובתים רק על ענייני שכרם, מרוויחים בכך את הצדקת שכרם העלוב. הם לא צריכים להכתיב, אבל הם צריכים להפגין עמדות מוסריות ולהילחם עליהן. אני מבקש לקרוא קטע מספר ששמו מכתבים למורה או למורה, מאת פאולו פרריירה. לכן אותה פקידות סמכותית המכנה את עצמה מתקדמת, מחפשת דרכים שונות להחדיר לתוך גוף האנשים את הפחד מפני החופש. כשפחד זה מושג, מסתירה המורה בתוכה, מערכת בגופה את צילו של השליט, את האידיאולוגיה הסמכותית של האדמיניסטרציה. היא אינה נמצאת לוודאי עם תלמידיה, מכיוון שבינה לבינם ניצב השופט השוכן בתוכה, חי וחזק, מעניש ומחייב. סוף הציטוט. איך יכולים המורים ללמד ביקורתיות אם הם הראשונים שנעלבים מכל ביקורת? איך הם יכולים ללמד אם תוצאת התהליכים ידועה להם מראש? אם המסקנה כבר מומלצת ואם הפרסונה העתידית של הלומד כבר מוכתבת?
הנטייה הרווחת כיום במערכת החינוך היא שהלחצים מופעלים מלמעלה למטה. כלומר, השר לוחץ על המפקח וזה לוחץ על המנהל שמלחיץ את המורה שלוחץ על תלמידיו. כשהלחץ בא מלמעלה, כולם מתכופפים אל כולם ובעצם כולם מזלזלים בכולם. לו היינו משנים מקצה לקצה את הסדר, כך שהתלמיד ידרוש מהמורה, וזה ילחץ על המנהל, אשר ירוץ על המפקח, וזה יזדרז אל שר החינוך, שבתורו יאיים על ראש הממשלה, היינו משיגים מערכת חינוך זגופה ומזדקפת. כזו שדורשת מעצמה ומאחרים, ולא מאלפת תלמידים להישגים דלים ומעוטי חשיבות. החינוך אמור לייצר פערים, אך אלה צריכים להיות פערים ממגנטים, מאתגרים, כאלה שמייצרים רצון לסגור אותם, אך מיד לפתוח פערים חדשים. הצעד הראשוני, ההתחלתי והגורלי בחינוך, צריך להיות גילוי וזיהוי תחומי העניין והמצוינות של התלמיד כבר מגיל צעיר. מערכת כזו תיאלץ במובן הטוב להיות גמישה, לא סטנדרטית, מתאימה את עצמה להצטיינויות שונות ומגוונות. התחושה הראשונית של בחירה, בכיוון ובטריטוריה מעניקה ביטחון אישי שאחר כך צריך וניתן לערער אותו באופן מקצועי ומדורג. החינוך אינו המכשיר ליצור אדם בוגר ומתפרנס, אלא כזה שפרנסתו מאפשרת לו וחינוכו לימד אותו ליצור ולצרוך רוחניות. להתבונן, להאזין, לקרוא, לחשוב, לחקור. אין צורך במחקרים ולא בוועדות חקירה. אם תלכו אל בתי הספר היהודיים, אלה המלמדים אומנויות למשל, תמצאו ללא קושי את חשיבות הצבע הדיסציפלינרי במערכת ההוראה. אני זוכר מקרה שבו תלמידה באה אליי להתייעצות בוכה ומבוהלת. היה לה קשה והיא לא הצליחה להתמודד. היא נכנסה לסטודיו בחייה חדל. לשאלתי מה גרם לרגיעה מיידית וקיצונית, היא אמרה, היה לי קשה, אבל עכשיו אני כבר רוצה סטודיו כמו שלך. לא עשיתי כמעט דבר, ובכל זאת הועלתי הרבה. הזמנתי אותה אליי, והיא ראתה שם כמה אני משקיע במקצועי, והיא למדה מזה הרבה יותר מכל מה שיכלה ללמוד בכיתת הלימוד. היא באה עם שערה רגשית, ויצאה עם אינטרס, עם מטרה ממשית, עם תשוקה לסדר לעצמה סטודיו משלה. לכל מקצוע ניתן לצייר משהו שמקביל לסיפור על הסטודיו. האזנתם למושג באומנות, פודקאסט המושגים באומנות של בית ספר בסיס לאומנות ורדיו תל אביב.